ערב טוב כאן נכבד, אנחנו נמצאים בימי הספירה, ספירת העומר. אנחנו יודעים שביציאת מצרים היינו ב-49 שערי טומאה, על מנת לתקן את זה. אז אנחנו, יש לנו את ימי הספירה, על מנת שאנחנו נוכל להכין את עצמנו ככלי קיבול לקבל את התורה. עכשיו, מה זה כלי קיבול? ניקח דוגמה. אדם לוקח כוס שהוא לא נקי, כלומר הוא שתה בו משהו קודם. ברגע שעושים שם את היין, עם זוג יין, אנחנו נראה שזה לא אותו צבע של היין ממש. כלומר, כלי קיבול לא היה נקי. זו הדוגמה, אדם צריך להיות כלי קיבול בשביל לקבל את התורה. אדם צריך להכין את עצמו. אז ההכנה היא כל יום לעלות מעלה ומעלה. כלומר, ללמוד כמה שאפשר, ולספור את הספירה, ולהגיע עד לנון 50 יום, ואז לקבל את התורה. עם ישראל ירד למצרים על מנת על מנת שהקדוש ברוך הוא יחבר אותם, שהם יוכלו לצאת משם ולהיות עבדים לשם. כלומר, אדם שהוא לא משועבד, איך הוא יכול להיות משועבד לקדוש ברוך הוא? הרי את הקדוש ברוך הוא לא רואה. אלא אם כן הוא הגיע לדרגות גבוהות, ואז הוא רואה, כמו שדוד המלך אומר, מבשרי חזה אלוקה, כן? אז לא כל אחד יכול להגיע לעניין הזה. אז בשביל להגיע למצב הזה, הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למצרים, ושם חיבר אותנו כמו שצריך, ומשם יצאנו לכיוון ארץ ישראל, ובדרך, תוך 50 יום, הגענו למעמד הר סיני, שבמעמד הר סיני, שם באמת קיבלו את התורה. באותו יום של שבועות, יש לנו עניין שבשבועות, שנגיע לשבועות בעזרת השם, אז אנחנו באותו לילה לא נצטרך לישון, כי עם ישראל באותו לילה למעשה נרדם. הקדוש ברוך הוא העיר אותם לקבל את התורה. ניתן כמה הלכות פה של חג השבועות, שאנחנו קרובים קרובים מאוד. בשישה בסיוון חל יום חג השבועות, לאחר ימי ספירת העומר, שנמשכו 49 ימים, שהם 7 שבועות, ולכן נקרא חג השבועות, כמו שנאמר, 7 שבועות יספור לך, ועשית חג שבועות לשם אלוהיך. ואמרו חז"ל, למה תלה כתוב יום חג השבועות בספירה? מה שאין כן בשאר מועדות. הוא שואל פה, למה בשאר מועדות אין לנו את אותו דבר? ופה אנחנו כן צריכים לספור. לפי שכאשר נתבשרו ישראל לצאת ממצרים, נתבשרו שהם עתידים לקבל את התורה. לסוף 50 יום ליציאתם, שנאמר בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה, נון יתרה של תעבדון, במקום תעבדו, היה צריך להיות כתוב תעבדו, אבל הוסיף שם את הנון, את ה-50 יום, וזה על הרמז, לרמוז, שמקץ נון יום לצאתם יקבלו את התורה, בהר חורב. ובצא את ישראל ממצרים מרוב חיבה לתורה היו מונים בכל יום ויום. אדם מחכה למשהו טוב, אז כל יום כך הוא שמח, הוא אומר עוד יום ועוד יום ועוד יום, כי הוא מחכה לקבל את התורה. הרי עבר יום אחד, הרי עברו 2 ימים וכן הלאה, מפני שהיה נראה ביניהם בזמן, כזמן ארוך, מתוך חיבתם הגדולה לתורה. אדם שמחכה למשהו, אז הימים לא עוברים לו כל כך מהר, כי הוא ממתין, הוא רוצה שהימים יעברו. אז הנה עם ישראל הקדושים רוצים לקבל את התורה, והנה כל יום סופרים ועולים מעלה ומעלה. והיו מצפים ומייחלים לקבלת התורה, לכך נקבעה ספירה לדורות, ושזה, זה הקביעה הזו, נקבעה לספירה לדורות. יש אומרים שבליל חג השבועות אין לקדש על הכוס, עד שיהיה לילה ודאי.
שהוא כרבע שעה לאחר שקיעת החמה, שאם יקדש מבעוד יום, הרי הוא מחסר קצת מיום ממתת לספירה, כי הם צריכים להיות שלמים. אז אנחנו חייבים לחכות שיהיה שקיעה, שנהיה אחרי השקיעה, כן? שם השבתות הם יהיו, תהיינה, זה מה שצריך להיות. אז אם אנחנו נעשה את הקידוש לפני, אז אנחנו למעשה לא השלמנו את הימים. אבל הוא אומר כאן, ויש חולקים ואומרים, שאין לחוש לכך, ושכן פשט המנהג לקדש אף מבעוד יום, ובמקומות אלו שאפשר בנקל לחוש לדברי האחרונים, ולהמתין מלקדש עד לאחר קצת הכוכבים, נכון לעשות כן. אבל בארצות אירופה, הוא אומר כאן, וכדומה, שהשקיעה מתאחרת מאוד בימי הקיץ, אתם יודעים, בחוץ לארץ, יש מקומות שהשקיעה נכנסת, אפילו יש מקומות, נדמה לי, שם זה היה באנגליה, בסביבות 9, בדיוק בזמן הזה, בסביבות 9, 9:30, ובני הבית מצטערים לשבת ולהמתין, מצטערים לשבת ולהמתין עד הלילה, וגם זה גורם להפרעה לסדר לימוד הלילה בספר קרי מועד, כפי שנוהגים על פי הזוהר והאריזל. זה ימים גדולים מאוד ללמוד את הזוהר. יש להקל להם לקדש ולסעוד מבעוד יום. אז הנה פה הוא אומר שכן אפשר לעשות את זה. ואם אפשר, טוב שהמתינו עד תחילת השקיעה. פה הוא אומר, כדאי לפחות להתחיל לקבל את השקיעה בהתחלת השקיעה, באופן שהשמש נכנסת בעינינו, נכסת מעינינו, ואז יקדשו ויסעדו, וטוב שיוכלו כזית בצאת הכוכבים, ועליהם תבוא ברכת טוב. וגם למחמירים אין צריך להיזהר בזה אלא בקידוש, אבל תפילת ערבית אפשר להתפלל מבעוד יום. אנחנו יודעים שתפילת ערבית, לפי רבי יהודה, שעה ורבע לפני השקיעה, אנחנו יכולים כבר להתפלל, אבל לא לשכוח, אחרי השקיעה, 18 דקות, אנחנו עוברים עוד פעם את שמע ישראל שם, שזה יהיה שמע ישראל בזמנה. מצווה להדליק נרות בליל יום טוב, וצריך לברך לפני ההדלקה. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו והצווינו להדליק נר של יום טוב. ונכון שלא יברכו אנשים שהחיינו בעת הדלקת הנרות, אנשים שלנו לא מברכות שהחיינו, אבל אצל אחינו האשכנזים אנשים כן מברכות שהחיינו, ובערב שהבעל מגיע ועושה גם על הכוס, גם אם הוא רואות שהחיינו. אצל הספרדים לא, היא לא יכולה לומר, אבל טוב שהיא לא תאמר שהחיינו בהדלקת הנרות, אלא היא תחכה ותמתין עד לקידוש בלילה, ואז הוא יוציא את כולם, את כל בני המשפחה, בשהחיינו, ואז אנחנו נוכל לומר אמן. ברוכים תהיו.